להחזיר את האזנות הסתר של מפאי ואת הרשימות השחורות. אתה מדבר שטויות במיץ עגבניות. אחרי הקמת ועדה מיוחדת שדנה אך ורק בו, חוק הפורנו עדיין לא מצליח להמריא. שורה של חברי כנסת שהיו חתומים עליו החליטו למשוך את חתימתם, לאחר שמומחי רשת הזהירו כי החוק פשוט לא ניתן ליישום. אני נגד דבר אחד, בזבוז כסף של הקופה הציבורית. הולכים לשפוך בו המון כסף על מערכת שלפי דעתי הטכנית ולפי דעת כל המומחים הטכניים שקיימים בארץ היא פשוט בלתי אפשרית ליישום. לא קשה, לא קלה לעקיפה, לא שום דבר אחר, בלתי ניתנת ליישום. על פי החוק, בכניסה לאתרי פורנו תוצב חומה שתדרוש מהמשתמש להזין פרטים אישיים וסיסמה כדי למנוע כניסה של ילדים. בדיון האחרון בכנסת גם עלתה הצעה לחבר את מאגר המידע של משרד הפנים לספקי אינטרנט, מהלך שעלול לגרום ליצירת רשימות שחורות של משתמשים המחוברים לשירותי פורנו. לאחר קריאה מחודשת של החוק והבנה בעצם לאן החוק מגיע, החלטתי להסיר את שמי מהצעת החוק הזו. בסופו של דבר אני לא רוצה לפגוע בזכויות של הפרט, ובחוק הזה יש פגיעה בעיניי שהיא לא מידתית, אבל בסוף לאנשים בוגרים אנחנו רוצים למנוע כמה שיותר את ההתערבות, בטח של המחוקק, בתכנים ודברים שהם נחשפים אליהם בבית, במחשב האישי שלהם. אז למה מומחים טוענים שהמערכת לא תעבוד? כיום החיבור בין המשתמש לרוב האתרים הוא חיבור בפרוטוקול מוצפן. כל כניסה של גורם שלישי תביא לניתוק הקשר בין הגולש לאתר. במדינות אחרות שבהן ניסו לחסום תכנים מסוימים, העניין לא תמיד נגמר טוב. למשל ברוסיה, שם ניסתה המדינה לחסום את יישומון טלגרם, ובדרך השביטה את אמזון וגוגל וגרמה למחאות. אבל יוזם החוק לא נרתע. לגבי הצעת החוק שלנו, יש לה התכנות טכנולוגית. כל אדם יצטרך להכריע. רוצה לצרוך פורנו, זו זכותו, הוא יוכל למנוע את החסימה. לא רוצה לצרוך פורמו, יהיה לו סינון שבסופו של דבר יגן על ילדה ועל משפחתו. בתחום ההייטק, הדבר שאנחנו הכי מעריכים הוא מקצוענות. מיקי זוהר הדבר ההפוך ממקצוען, הוא חובבן. הוא לא מוכן להקשיב לאף הסבר. רגע, הבאת לי מסמך טכני ארוך? אני לא אקשיב לך. לא בגלל שאתה טועה או שיש לי חוות דעת אחרת, אלא בגלל שדווקא אני לא אקשיב לך. כבר היום, כל ספקית אינטרנט מחויבת לספק סינון חינם לגמרי. יש לכם איזושהי אפשרות לעשות אינטרנט שיש עליו איזשהו סינון? כן, לא אמור להיות. זה סינון שהוא ללא עלות. חוק שיעקב אחר כל משתמש הבוחר לגלוש באתרי פורנו, עלול ליצור רשימות שחורות של משתמשים ומאגרי מידע מסוכנים. מצד שני, חשיפה של ילדים לפורנו מסוכנת לא פחות. אז מי שרוצה להגן על ילדיו בלי שחוק יכריח אותו, יכול להתקין כבר עכשיו תוכנות לסינון וניטור.